אנחנו בממשלת ישראל בימים אלה, יחד עם הסוכנות בהובלה נפלאה של נתן שרנסקי וראש הממשלה, עוברים שינוי תפיסה עמוק בכלל בנוגע לקשר שלנו עם יהדות התפוצות. בעבר התייחסנו ליהדות התפוצות כארנק ומקור לעלייה. מדינת ישראל כבר לא מסכנה ממש. אנחנו כבר לא זקוקים לתרומות כדי להתקיים, יש לנו כלכלה חזקה מהחזקות שיש, והגיע הזמן לשנות את כל אופי מערכת היחסים. מערכת היחסים צריכה לעבור, כאמור, מגייסי תרומות למערכת יחסים של שותפות אמיתית. לכם, הישראלים בגולה, יש תפקיד מיוחד. לנסות להיות גשר בין יהדות הגולה לבינינו ולהיות שגרירים באמת שלנו. יש פה שותפות, אנחנו צריכים לקחת את הטוב מהגולה, לקחת את הטוב מישראל ולנסות לחיות ביחד. אנחנו צריכים אתכם שם מצוידים בידע ואנחנו צריכים אתכם שם מתארים, נכנסים ומשפיעים. במהלך שהתחלנו לא מזמן, הסוכנות, המשרד לענייני תפוצות שאני עומד בראש ומשרד ראש הממשלה, אנחנו בעצם התווינו את המהלך להגדרה מחדש של כל הקשר בין ישראל ליהדות התפוצות. אנחנו מאוד יצירתיים בעניין הזה. אנחנו מבינים שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. אנחנו רוצים אתכם. ובאופן כללי, רק לומר לכם, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. אתם אמנם חיים רחוק וקשה לנו עם זה שאתם רחוקים, אבל ישראלי נשאר ישראלי. ואנחנו לא עוזבים אתכם, רק אל תעזבו אותנו. תודה רבה.